בוושינגטון חתם השבוע הנשיא טראמפ על עוד צו מעורר מחלוקת. הצו החדש נועד לבטל תקנות מתקופת אובמה שנועדו לצמצם את פליטת הפחמן ולהילחם בהתחממות כדור הארץ. בבית הלבן טוענים כי הצו החדש יציל מקומות עבודה, כי יאפשר המשך קריאת פחם למשל, אך מומחים טוענים שהשינוי הדרמטי הזה במדיניות יפגע לא רק בסביבה אלא גם בכלכלה. והכתבה של קרן הלמן כתבת חדשות החוץ. הכפר שיש מרף אלסקה, מקום שבו השמש היא מצרך נדיר. קצת יותר מ-500 תושבים חיים בכפר הקטן הזה בין יותר מ-400 שנה. קהילה שימיה ספורים. יש לוט אוף ביץ', יו נו? לוט אוף ביץ'. קליימט צ'יינג' איז האפנינג ריאל פאסט. בכל שנה מי האוקיינוס הארקטי מפשירים מוקדם יותר ויותר ומאחרים לקפוא. הקרקע הופכת פחות ופחות יציבה. בשנה שעברה קיבל המקום הנידח כמה כותרות בגלל התמונה הזאת שהמחישה לעולם איך נראית באמת התחממות גלובלית. היום כבר לא תמצאו כאן אפילו את שרידי הבית הזה. הם נשטפו כבר מזמן במי הקרח של המס, אלה שעומדים להציף בקרוב את הכפר כולו. What would be the future of this island if people don't move? Then we're going to be underwater, John. Yeah, this island is done. We love our coal miners. ובינתיים, במרחק כמה אלפי קילומטרים משם, נחתם השבוע עוד צו נשיאותי. With today's executive action, I am taking historic steps to lift the restrictions on American energy, to reverse government intrusion, and to cancel job killing regulations. Far and away, this is the biggest attack we have seen on clean air and clean water kind of in the history of our environmental laws, period. בחתימה אחת ביטל טראמפ לפחות שישה צווים של הנשיא אובמה שתפקידם צמצום פליטת הפחמן ומלחמה בשינויי האקלים. תקראו לזה נאמנות לבוחרים, תקראו לזה התגשמות הסיוט הגדול של המומחים לאיכות הסביבה. כך או כך, טראמפ עושה בדיוק את מה שהבטיח במהלך הקמפיין. זה התחיל במינוי הזה של סקוט פרויט לראש המשרד להגנת הסביבה. פרויט, לשעבר התובע הכללי של מדינת אוקלהומה, מקורב לראשי תעשיית הנפט, טוען שפחמן אינו מזהם, ואפילו קרא בעבר לסגור את המשרד שבראשו הוא עומד היום. טראמפ כנראה לא יכול היה למצוא אדם עוין יותר ממנו לסביבה. Basically, you know what this says? You know what it says, right? You're going back to work. He opened up the ground and showed us coal and oil. Said, come liberate some carbon, it'll make your blood boil. עזבו את הפחם בשקט, אומר טראמפ, הוא לא באמת מזהם, ובכלל, הדרך לשמור על הסביבה היא להבטיח כלכלה חזקה. הממשל הקודם, הוא טוען, התעניין יותר באקלים ופחות בעובדים. אני מסוגל גם לשמור על הסביבה וגם להחזיר את קורי הפחם לעבודה. My administration is putting an end to the war on coal. We're going to have clean coal, really clean coal. פחם נקי זו סיסמה. למעשה הפחם הוא לא נקי. התחנות כוח בארצות הברית אחראיות לתמותה מוקדמת של 6,000 אמריקאים מדי שנה. הדעיכה של הפחם בסופו של דבר היא לא נובעת מסוגיה של אקלים. היא קשורה בראש ובראשונה למחיר הגבוה שלו ביחס אנרגיות אחרות. כן, גם בעיירות הקטנות של אמריקה, מי שחיו פעם על תעשיית הפחם והיום משוועים להצלה יודעים שלמרות ההבטחות, אפילו טראמפ לא יצליח להחזיר את הימים הטובים. בארצות הברית יש היום פחות מ-75,000 משרות בתעשייה הזאת, לעומת יותר מ-650,000 משרות בתעשיות הירוקות. אז למה בכל זאת טראמפ נדקש? I think the point of this bill is predominantly pandering to the CEOs of big coal and big oil. טראמפ הולך אחורה ועושה צעד שהוא לא הגיוני, ודאי שהוא לא הגיוני מבחינה סביבתית, מבחינת בריאות הציבור הוא לא הגיוני, אבל גם מבחינה כלכלית, אין לו שום היגיון עם המציאות. בכל
זה בזמן שדווקא נראה היה שהמלחמה נגד הפחמן צוברת תאוצה. שעכשיו כבר לא רק ארגונים כמו גרינפיס נאבקים בתעשיות המזהמות, עכשיו כבר כולם מבינים שהקרקע בוערת. האם המדיניות החדשה של טראמפ תוביל את כולנו לסוף העולם? יש מי שטוענים שהמלחמה על הכדור אומנם תהיה עכשיו קשה יותר, אבל לא עבודה מראש. We are dealing with scientific facts, not politics. And the facts are clear. Climate change is a direct threat in itself and a multiplier of many other threats. בבייג'ין למשל דווקא סגור בשבוע שעבר את תחנת הכוח האחרונה שפועלת על פחם. עכשיו העיר הזאת מייצרת אנרגיה ירוקה בלבד. הנה היפוך תפקידים לא צפוי. עד לפני זמן לא רב הובילה ארצות הברית קמפיין לצמצום פליטת הפחמן, בזמן שהסינים רדפו את פעילי איכות הסביבה. There's a real political will to try to control the pollution. היום שלטונות סין מסייעים לפתח את היישומון הזה שעושה שיימינג למפעלים מזהמים. אולי מפני שזיהום אוויר הורג יותר משני מיליון סינים בשנה, אולי משום שהסינים הבינו מה באמת יזניק את הכלכלה ולאן העולם מתקדם.